היי, היום אני הולך לשחק עם אבוקדו מיינקראפט. בואו תראו. עכשיו אני הפעלתי לי גם את הלייבים. עכשיו משחקים מיינקראפט. רגע. אני לא חוגגת כריסמס, כי אני... וואו, משחקים אבוקדו. אני לא טוב, חוגגת חנוכה, שימו סאב כי אני גם ולייק. Everyone tonight at Christmas. that one nope. אוקיי, אז ברוכים הבאים לסרטון מיינקראפט. אבוקדו, מה זה? תראה, אני מפעיל את המיינקראפט. זה מוחק את הקובץ, יא דביל ביל. כמה דביל אתה יכול להיות? טוב, חמוד, אני שיניתי סקין. אני לא יכול להפעיל את אותת מהו, כי... כן, אז מה לעשות, המשך? לא, מה זה? מה לעשות? אתה צריך להוריד אותו מחדש. אז מה לעשות ביטול? זה... לא יודע. מה לעשות? שנייה רגע צ'אט. נו, אבוקדו, מה לעשות? מה? מה לעשות? צריך להוריד את הקובץ מחדש. מה לעשות? למחוק? פשוט תיכנס לגוגל. נו. תרשום תהיה. אם אתם רואים, אני הורדתי פה את חרז. הלייבים. עוד 23 שעות נראה. מחר אני אעשה בשעה מוכרת לייב. מה לרשום? מיינקראפט? תרשום TL. TL. הנה זה. תעשה דאונלוד TL. כן. ועכשיו תלחץ על זה למעלה. כן. תלחץ שר. שרתי הימה. שתבינו עכשיו, המחשב שלי היה דולק 3 שעות. בגלל שעבדתי על הסרטון הדיון. למה? למה אתה חתיכת חרא? למה אתה כזה חרא, יא? אתה מפעיל את זה? אתה שים את הדבר הזה. אחי, תגיד מה כדאי לנו לקנות? אני קונה רגע משהו. טוב, אז אני קונה משהו רגע, מה זה? מתקשר אליי. גוגל ישראל התקשרו אליי עכשיו. תנתק אחי, מה נלך איתך? זה מנציגות יוטיוב, תגיד מה אתם מטומטם. זה תחרות. זה היה קבלת 10,000 מיוטיוב. שח. באמת. זה מטומטם. מי? אני, מי? תקשיב לי? כן. הנה, זה פה אלי, אני ככה שעה. טוב, מקלה. זה כקולי. למה זה בעברית? בא לי באנגלית. אבל זה טוב. שנייה. בננה. מה? אם אני אקנה כאן משהו... תקרא לי אחיה. אבל קוראים לך בננה. בננה רביבו. כן. בננה, אם אני אקנה עכשיו משהו... מה אתה תקנה? אני הולך לקנות עכשיו רובוט לבית. שנייה, אני צריך לשאר. רגע. אוי. מחשב שלך דפוק אחי? אריאל. מה? למה זה לא פועל לי? מיינקראפט. מיינקראפט לא פועל לי, אריאל. אתה
תעשי לי גם. תעשי בולבול גדול. אוקיי, אנחנו... מיינקראפט. מתי מיינקראפט החמוד הזה יעבוד? אתה יכול להיכנס כי אני צריך שנייה לעשות... אתה פשוט תבין. אבוקדו בבית. אני צריך פשוט לשים את הכל בזה, רק משתתפים, כן. ואז אני צריך להעביר את זה לחשבון החדש שלי. כן, הבנו. שנייה גולל פה ביוטיוב עד שזה יעבוד. התחברתי. מה? תן לו יעבוד, חמודי. אתה עשית, נו תפעיל, הפעלת את השרת? אתה רואה שזה באמצע להפעיל. תכבה את זה. תראו כולם. די. אתה מוכן? די. תבדוק. אמר, המיינקראפט הזה לא פועל. למה האיש החמוד שלי כותב לי שאני מאוהב? אני בכלל לא אוהב אותך. אני בכלל לא אוהב חמוד. נכנסתי. תראו, איזה בית יופי. יש לנו פה את זה. יש לנו פה בריכה גדולה, אני בניתי את זה. יש לי כוחות. יש פה עשינו בריכה. יש לנו דליים והכל. אתם מולנים? אתם מוכנים? בואו נעלה לבריכה הגדולה. אחיה? למה אתה לא עושה את זה? עכשיו איבדנו איירון, אתה מבין? למה? כי זה ריסטרט לי את המשחק. איזה בסוש. מוכנים? חשבתי שתגיד איזה כיף, אבל... אוקיי, בוא נרוץ, ואז נשרף. החוויה הכי טוב בעולם. אנחנו גרים ברחוב בומברדילו קוקודילו מאפיקס, רחוב 6. אוקיי, אז ברוכים הבאים לסרטון מיינקראפט. בננו באבוקדו. די, מה זה 6-7? אני אמחק את זה. לא, אל תמחק. אז די, 6-7, מה אתה פתחה? איפה האלה? לא, אלה. יש את זה. אין לנו את הדליים. תדלי? סליחה. אתה רוצה, אני יכול לזמן לך אחד. לא, בלי לזמן, מה, אתה רמאי? לא. איפה דלי? בפעם קודמת שהשגתי לי, אני זימנתי. מה זה חל... מה זה? לא, אל תיגע, זה שלי. אל תיגע. זה שלנו. אני הבאתי את הפחם. אבל אני הבאתי את זה. זה שנייה משתגר אליך. אנחנו ביחד לתמיד. אבל אל תיגע לי בנחושים. מה זה חל בן חודשיים? תעשה גם אותי על זה. אני רק שם אותי על מנהלי עכשיו. תראו, יש לנו פה את זה. כי פשוט היה לנו פה אש. פה לבה. באתי. חמודי. סליחה. טוב. אבוקדו. אתה יכול ליצור לסקין? ראית אותי? כן. איזה יפה אני? אתה יכול ליצור לסקין של בננה? רוצה אני אעשה לך גם? תיצור. אבל עליך זה לא יראה. אתה תראה את זה. טוב, אז תראו. יש לנו כאן חמודי. טוב, הגיע הזמן לבנות את הדברים. מה זה חלה בן חודשיים? בוא נבנה אותך. תבנה בלוקים. אוי, ראיתי ללכת לשם. שנייה, אני תבנה מכנסיים. וגם חולצה. בוא תראה איזה גאון אני.
תראו מה הגאון הזה. אוי זה. בוא תראה איזה גאון אני. מה זה הלבן? תראו. למה אני לא יכול לעלות לכם? תראו בזה, יש פה... זה בולבול שחור הזה? למה אתה חייב? זה אבוקדו. אבל זה כמו בולבול, לא שחור הזה. זה יופי. הבאת גם לי? לא היה לי מספיק, אבל אם אתה רוצה אני יכול להביא לך. מה זה לבן חודשיים? תסתכל עליי. יורד כסף. אני נראה אבוקדו עם טחינה. לא, תוריד את המגן רגע, את הדברים האלה. כל נשמע. 3, 2, 1, בולבול. זה לא לקלל. לא קללתי, אמרתי בולבול. תוריד רגע את כל המגנים. למה? תוריד, נו. טוב. ואז אתה תראה את עצמך מכאן, איפה שאני. כי את מעצמך, הוא רואה את עצמו כאילו איזה בת עם עגילים. הנה, תסתכל עליי רק, תסתכל עליי. לא, תסתכל עליי. תסתכל עליי, נו. תסתכל מכאן. אבל אני מסתובב בשבילו. איזה חמוש. די. לא, הנה, תראה. אחי, לפעמים זה מרביץ. הנה, תסתכל, אני אעשה לך סיור. אני אבוקדו שמן. מה זה? זה הדבר האדום הזה. מצטער. בוא. הוא לא בכלל לא חבר שלי, אני שונא את זה. מי? זה לא מתאים לי, שנייה רגע. היה מזיתי. שנייה, אתה סגרת את המהירה. עכשיו מצאתי. הנה יופי, שנייה נגמר לי. בננה רוצה לראות איזה מטורף אני. חכה לי, אל תהיה חכוני. רגע שנייה, אני הולך לקפוץ עכשיו מבניין. תראו, זה מגן ניבול. שמתם סאב לאריאל, לאבוקדו. אוקיי, בוא תראה. אני הולך עכשיו לזמן לעצמי, נו. לא, אל תזמן. אתה לא מזמן, די, רציני עכשיו, אתה לא מזמן. אל תזמן, אבוקדו. לא. היית יכול עכשיו ליפול, אני הרבצתי לך. לך לפינת ותבכה. הנה תראה אותו, הוא בוכה עכשיו בפינה. מה זה ככה? כי אם הוא ככה אני לא רואה. זה קריות שאתה חושב. זה כמה קריות שצמח. אני אפיל אותך? לא. תראה, הוא עושה סקין של אבוקדו. תסתכל עליי, תראה, חכה. תסתובב, רגע, תסתובב, שזה יראה אמיתי, תסתכל. אחי, עכשיו תפיל אותי. אחי, האם אתה צריך מים פשוט תגיד לי. אני אזמן לך. לא, אתה זימנת את אוי לא. קפצתי למקום נכון. כמעט הצלת אותי, וגם ככה לא עשיתי כלום. יש פה? חמוד. מה? הרוג אותי גם. רגע, אל תדאג. אל תדאג. תראה, אני אשמור לך זה. אני אשמור לך את כל הדברים. שהם לא יעבדו כאילו. בוקר טוב. תביא לי את כל הדברים השמנים שלי. טוב, אתה זורק לי. תודה רבה חמודי. רגע, איפה נכנס? אצלך. תודה רבה ילד חמוד. שלום מיכאל. טוב, עכשיו מוכן? קופצי. מה זה קלה בחודשיים? שנייה, אני מביא בלוק. כי אתה לא מביא לי, זה מבלבל. אם אתה כבר עולה ומתחיל להסתובב, זה מבלבל, אתה יכול לקפוץ לצד השני. אני אביא רגע בלוק. בננה הוא עושה חייל. טוב, בוא תראה. פוב. פרה. הרגע לקחתי מהבריחה של בננה. טוב, תקשיב, צריך להרחיב את ה... תראו כמה סולמות בניתי. צריך... מקדש רוצים אני אלמד אתכם? היוונים הרסו טוב. הנה בואו אני אלמד אתכם. יוונים שמנים. נשאר לי רק יומם. טוב, אם אתה הולך לראות כאילו, אז אני שם פה מים שאם אנחנו כל הזמן...
זה עץ, אז אתה שם. אני פה. שם פה מים וכאילו נוכל לחיות, נכון? איזה גאון אני. אם אתם רוצים, לא, תיקח את זה. אם אתם רוצים לבנות סולם, אתם צריכים, נגיד יש לי כאן עכשיו, איזה ילד משועמם אתה. נגיד זה מקל, אז שמים 1, 2, 3, 4, 5, תגיד, יש לך דיימונד? לא, אלכס, דיימונד? לא. אני צריך כריות לגב, אני שנייה הולך להביא כריות. תשב ככה, מה זה כזה משנה? מה שאני עושה את זה עכשיו. אני אקדש בני. מאיפה זה? ביוטיוב. אתה לא מכיר אותי? זה מוזר. אני מוזר? יו! ואז תקום. ואני מוזר. אריאל, אתה לא היית מכיר כלום חוץ בלי אח שלך ובלעדיי, סבבה? לא, ואני הכרתי את ששב הראשון. זה כבר מראה שאתה פתחן. סתם. זה כבר מראה שאתה מצליח. איך כתבתי אותך, מה כתבת? I have escaped from the police. This is my new home with that pigeon. Pigeon. Somebody broke into my house. I cannot call the police. They are after me. What do I do? I'm home alone. My pigeon is gone. The police. It was fine. The revelation. לא! יואו! איזה מטורף אני. אריאל, נפלתי מהכי למעלה, ואז נתקעתי בזה. הם עושים סורווייבל. נכון, בניתי לנו בריכה, ואם הייתי אומר תראה, לך זה שאני הולך קשה. להרוס אותה, למה אתם לי כלום? מה לא, יש לי פה לשון פה תיבות. פה זה המחסן, פה עשינו מחסן, פה יש פה זה, פה אין. אתה יודע מה בא לי עכשיו לעשות? ואני בניתי לנו פה, אני הולך שנייה להשיג לנו בניתי דיימונד. לנו כאן מדורה אחי, קטנה, אני הולך שנייה להשיג דיימונד. שנשרף. פה זה, שנייה להשיג זה, דיימונד. אחי, איפה רחוב בומברדילו קרוקודילו מס, רחוב 6-7, הוא רשם את זה, זה פנטי ה-6-7 הזה, בולענו ואבוקדו. נכנסים, יש פה 2 מיטות, חלון, את זה שבניתי עם פחם ומקלות, הזאת, כאן אני בניתי. פה זה, ופה יש את זה, פה יש את זה, מה שאח שלי אמר פה. לא משנה עדיין. ופה יש פה קצת את ההתקדמות משתדרגים. בוא נלך לשכב עצים, אחי, אנחנו סתם נתקע. אני צריך ללכת להשיג לנו דיימונד. איזה? לאן? לאן? עד הלום. למה אתה הולך לעד הלום? מה? די. לא רוצה להיות חסוס. לך תמות. בוא נעשה פה יופי, לפחות זה פה לעץ. אוקיי, צ'אט, שימו שם בלייק. זה אמור לעשות לייק לזה 500, אבל אין לו לייבים, כאילו יש לו לייבים, אבל
זה הולך להיות עץ. אני אבוא לראות אותך, אני אגדל אותך. אריאל, אבוקדו. אתה יודע נכון הדלי מים שאצלך? זה הדלי שלי, כן? אני זימנתי אותו. אז שתי הדלים הלכו? כי הדלי שלי היה אצלך. כן, הוא הלך. אז תמחק את הדלי הזה. אסור לזמן. קצת נאבדתי על... קצת נאבדתי. ואתה לא משגר אותי אליך, כי זה רמאות. ואסור לרמות. אצלי. אתה רוצה, אתה פשוט תשחק איתי. אסור. משנייה בלישון. גם בך. מה אתה אומר? תקשר לרועי. נגדל לנו עץ ליד הבית? וואי, נאבדתי. תקשר לרועי. עזוב אותו, תן לאשר לך. לאן? לרועי. למה לא לבוא איתו? פשר. ללוות אותו או לבוא איתו? תתקשר לרועי חזן. יכול להיות שאני אגיד לך לשגר אותי אליך. שנייה. וואי, מטומטם. מי? אריאל. אני אשגר אותך אליי. לא, מצאתי. שגרתי אותך אליי. למה אבל? עזרתי לך, תגיד תודה בכלל. אני מגדל לנו עץ. אבל בוא לישון כבר. שנייה, אני מגדל לנו פה עץ. אבל בוא לישון כבר. הוא הולך להיות גדול. בוא לישון כבר. עזבת את המשחק? רועי. רועי. This new my police. רועי. אבל למה נתק לי דווקא בפנים? הנה, יש לי 64 עצים. די, למה הוא מנתק לי? בגלל פיזו. רועי, אני יכול לבוא? למה? אבל מי שאל אותך? איזה ילד מעצבן. שאל אותו? אתה סתם. This new my police. רוצה נבנה כזה סודי? new my police. אל תדאג, אני כבר בונה. הנה, הוא כבר מתחיל לגדול, איזה חמוד. די לזמן. לא, חדר סודי בתוך הבית. וזה מה שאני עושה חמוד. אם אני תגיד, תזרוק לי כמה נרות? סליחה? תמנה לי ותזרוק לי לחור. איפה החור? הוא בבית בפינה. כן, תזהר לא ליפול. אני צריך יש לך ללכת. בעד. לא, אני יודע. חם שהבאתי. יאללה. יא, תיקח, פשוט תעשה לי ככה, כן. חמוד. שלח לי. תזרוק לחור. רגע להתכופף. כדי שאני לא אפול. תודה חמוד. לא. לא, עכשיו רואים כאן יותר טוב. עד לכאן כאילו זה? עד לכאן? טוב יאללה. לא. עד לכאן. ואתה יודע? אני אעשה משהו חכם. יואו, איך בונים את הג'לי הזה? שיט. אחיה. עכשיו השאלה היא איך עולים. עם כל הבלוקים שבונים. לינג. שים שתוק. איפה אתה? בחור השמן.
למה עשית כל כך נמוך? עשית שמיים? שים שמיים. שמתי. קפוץ. לא, אל תקפוץ. נכנע לי עכשיו. בואו נחצב למעלה. או אבל נכנע לי. נבנה את הכל, פשוט כמו שעלינו. לא, אל תבנה. נבנה למעלה. נו, זוז. זוז רגע. זוזתי. תן לי. אני אשגר אותך למעלה. אני בונה. רגע, תיקח את המים. לא, למה אתה נועל אותי? עד שאני. אל תדאג, אני פשוט... יש לו רעיון. אני אשים אותי על קריאיטיב. תסתכל איך עושים דברים בלי פשוט... אל תדאג, אני פשוט אשגר אותי לקריאיטיב, אני אעלה, לא. ואז אני אשגר אותך, ואז אני אחזור למטה. טוב, אתה מוכן כבר כאילו פריקינג? לשחרר אותי מכאן? כן, אל תדאג. רק מביא לי את זה. הבלוקים. או. מקום שאפשר לישון. צריך לעשות פה. אבל אל תיגע לי פה, אני בונה פה. למה אתה הרסת? עכשיו אין לנו איך לעלות ללמעלה. דביל. אין לי עכשיו מים. אין לי מים, דביל. פשוט תצא ותיכנס. טוב, אין ברירה אלא לעשות את זה. אני ארביץ לך, אתה תעלה למעלה. לא, פשוט אפשר לעשות ככה. תראה, אתה תחזור לכאן. רגע, זה לא זה. תראה, אתה תחזור לפה. תראה, זה משהו. בוא נקווה, אולי יהיה באג. הנה זה. כן. לא. אל תדאג, אחיה. צריך איכשהו. שנייה רגע. אני אוריד לך את כל הדברים בשנייה, קח את זה. זה... אל תדאג, פשוט יותר... לא, סגל, לא. איפה? אני שונא אותך. לא, כאילו יותר קל, כאילו... תחזור. הנה, תראה, תלחץ ככה. לא, אבל סתם, רגע, אני רוצה להיזכר איך עשיתי את הדבר הזה. אתה פשוט לוחץ על זה ארוך. הנה. לא, אתה לוחץ על זה ארוך. יודע, לא, רגע, לא, אבל היה לי דרך כזאת. כאילו בלץ. היה לי דרך למחוק את הכל בשנייה. מה לנו אתם ללחוץ? ליאב. טוב, היה לי דרך של... אין בעולם אחר. שנייה, אני בא. מסור גם ליאב. היה לי שואל כל אחד שבא לנו טובים. הבאת לי הכל? לא, אני רוצה להיזכר בדרך. היה דרך שאני חושב שעשיתי כך והכל נמחק. טוב, עדיין, הגיע הזמן. די! די כבר, די. אני אחזיר אותך ללמעלה. לא אכפת לי, שנייה. זה מציק אתה, וואי. אתה בכלל. יאללה, עכשיו אני יכול להרוג אותך? לא. אז מה עושים? תרביץ לי. עדיין לא, פעם אחת. לא, תרביץ. מרביץ. לא, די להרביץ הרבה. אבל בסדר. תרביץ פעם אחת. תרביץ פעם אחת. תעשי איזה נער. אוקיי. תגר אליי שם. רגע, ותיקח את הנרות ואת הכל שיש. אבל אני צריך לחזור לפה עוד מעט אולי. רגע, איפה זה היה? כאן היה. אחורה, נכון? הנה. קודם כל אני אעשה ככה. לא, זה יהיה יותר קשה. אז אני אעשה ככה ואני אשתגר לך.
או, מה נקנה? תראה מה מצאתי פה, תראה. ראית איך נכנסתי לזה? ראית מה עשיתי? תדאג, אני עכשיו אקפוץ לבפנים מים. אתה עשי לי... טוב. אני אקפץ! הנה, עץ גדל, יש! מה? תסתכל. תסתכל, העץ שלנו גדל. אכפת. זה אכפת. יש לו. כן, בעולם. איפה כל העצים שלי? אצלי, לא? תסתכל. יש לך 64 עצים. 58. טוב, נו. טוב, אנחנו לא עושים כלום, זה סתם משעמם. בוא נעשה אתגרים. תעשה אתגרים? תן לי שנייה. תשתגר אליי רגע. בוא תראה את השיטה שלי לעלות למעלה. איפה המטומטם הזה? לא המטומטם הזה, איפה החמוד הזה? שלום. די, למה? למה אתה עושה את זה? למה? אני מת. אלוהים, ממי נתקעתי? תשים נו. נו. רגע, תעלה לי למעלה. נו. תשים כבר. שנייה, תן לי רגע. רגע, תן לי, אל תשים עדיין. תן לי לחיות את הנקודות. עכשיו, תשים. כמו סופגניה בלי ריבה. תן לי לחיות. יאללה. כמה זמן חסר, נו. אנחנו כמעט. יאללה, נו. נו. מה אתה עושה? תעלי כבר פשוט. תן רגע, אני אעשה משהו חכם. נו, תוריד, תשים. טוב, אני שנייה צריך לרדת. תן לי. לא, פשוט תשים פה. מים, מה כזה לשים? מה כזה קשה לשים? מים. שים מים כבר. עלי. וואי, זה היה הדבר הכי קל שחשבתי שיהיה לי בחיים. תיקח את הכל ותשגר, תביא לי דלי. הבאתי הכל כך. כל דברים שלך חמוד. טוב, רגע, בוא נלך לישון. אתה יודע שזה המיטה שלי. מה זה משנה? אני קובר אותך באבנים. די, יאללה. נראה שזה לא משנה באמת. די, נו. שימו עלי. לך לישון כבר, נו. איך נכנסים לדבר הזה? סליחה, אני אפילו לא מצטער. אני הבנתי. קפוצתי! לא, אל תקפוץ אחיה. אוי. די, למה אתה כזה מציג? אני נועל אותך פה. די, אם אתה נועל אותי. לא, אני לא נועל. סמוך עליי. אני לא נועל. שנייה, אני רק פשוט... אוי, הנה, יש לי דיורט. אחי, יש לי דיורט. לא, למה אתה נועל? למה אתה ילד כזה מציג? לא, סמוך עליי. עכשיו אני פותח לך את זה. סמוך. פשוט כדי שאני אוכל לעלות, אתה יודע. עכשיו אתה שם לב שאני איך לעלות? או שפשוט תשתגר עליי. תמות, אני פה
לא שמתי אפילו מים. שים מים. לא בא לי. טוב, תשתגר עליי. רגע! תשתגר עליי. סלאש. טאפה. תראו, את העץ שגדלתי. טוב, די, בוא נעשה משהו מעניין. אין קאץ', בוא נעשה קאץ'. אוקיי, הקאץ' הוא שבנינו עכשיו. אוקיי, אנחנו עכשיו בנינו כזה גדול. אני עושה קאץ', הוא לא עושה. אני יודע. בוא נעשה את זה יותר גדול ולא יותר גבוה. בוא נעשה בלמעלה. הוא לא מקשיב לי, זה מעצבן אותי מאוד. בלמעלה של זה, הנה, תסתכלו. נראה לכם. פה נגיד. בוא נעשה פה משהו. אני אתכופף כדי שאני... תיכנס לקבוצה שלי, אחיה. יכול להיכנס לקבוצה שלי? יכול! איזה קבוצה? אבל אם אני יכול שלש. זה לא הכל. אני לא רק שם פה יותר. אז אני אשים פה כל מיני דברים מגניבים. בחיים נראים הנה. אוקיי, אבל אני כן צריך גבוה. כן צריך יותר. דפקתי בעצמי. זה קריס לי. יופי. עכשיו פה. אבל אני יכול פה. כאן יש לי כאן. ולהגיד לו. תגיד, יש לך, אתה רעב טיפה חמוד? למה אתה רוצה למנם כאילו? אתה רעב? אני שואל אותך. מה אכפת לך? מה זה משנה לך כאילו? תראה, אני... אוי, ידעתי. עכשיו אני חי. טוב, אני בא לעזור לך. תביא בלוקים מהאבן. תביא בלוק מאבן ואז אתה תוכל לעזור. איך תחצוב בלוקים מאבן? רבדפ קרבן נמבה. אתה רוצה כאילו לבנות כאן מקפיצה? כאילו אם הייתי יכול פשוט... שכחתי שזה כאן. טודום. בינתיים אתה לא עוזר לי בכלום. תגיד תודה בכלל שאני עוזר. אתה לא עוזר. אני כן. הייתי אומר תודה שאתה עוזר, אבל אתה לא עוזר. אני עוזר מאוד. יש לך, אם אתה באמת עוזר, יש לך 3 אבנים, נכון? אז בוא למעלה ותשים אותם כאן. תסתכל רגע למחשב שלי. טוב, אני הולך. תסתכל רגע למחשב. שנייה, אני יכול לצייר. כאן. את זה. כן, אני יודע. עכשיו הגיע הזמן לחצום מלא. תגידי מה שיש, דפקתי מעליהם. דיימונד. דיימס. הוא מצא זה. הוא מצא דיימונד, הוא מצא משהו. מצאתי קופר מוח. דבר יפה, עוד פעם. מוח דביל כמוך. מה אמרתי לו? בוא נרשום W בצ'אט ולרשום בצ'אט של בננה L בננה. סתם לא באמת, W בננה. לא W, טוב שקר, לא W בננה. רק אבוקדו. לא. די להגיד W בננה, אתה מציג לי. רק אבוקדו. וגם בננה ואבוקדו. וראיתם את הלייב שלנו אצל דושי? אתה לא רוצה לחצות את הפעם שלי. אחרי תגיד, יש מצב אתה מכין לי, נו. מה? פיקקס. בוא איפה אתה? זה לא נחצוב כאן. בוא רגע למקפצה הזאת שלה. לא. אני
רק שנייה להביא לי, נו. יש לי פה פיקקס, קח. תגיד, איך אתה מצליח לשחק ככה? תצטרך... למה? למחשב. יש לי פה עוד מתנות, קח. נו, זה מתאים, אני רואה. טוב. שם חיוך, קצת מצב רוח, אחדות. מה לי? זה מתאים. מה מתאים? הבאתי לך פיקקס. תודה. יופי. אני אבדוק. אריאל. לא. הבאתי לו את הפיקקס. הנה העט שגידלתי. שיבוא כלב ענק. יאללה. אז שאת שלו, מרגיש שאת שלי, איך זה שוב קרה לי, את חיבת לי מקסימלי. חשבתי לא הוגן, זה תתקלקל, איך זה שוב קרה לי, חרבנתי מקסימלי. הבאתי לך פיקקס, אתה יכול... עכשיו זה הוגן. איך זה פשוט קרה לי, בלילות המקסימלי. אמרתי לך שלא, עכשיו זה מתחרבן. צריך לעשות טירה, אתה יודע? בואו אני אספר לכם סיפור עצוב. פעם אחת אני וחברי בנינו ביחד טירה, לא את הבננה, כי זה היה מלפני המון זמן. אני וחברי מהכיתה בנינו ביחד טירה ענקית, אבל ענקית בטירוף. גם אני ואתה בנים. נכון. התפוצצה נקי טיפה, אז סידרנו אותה, היא הסתדרה, ואחרי כמה ימים נהרס לי האקספרס. מה זה ציור? כי אחרי מה שעברתי בלב שלי שלה, נהרס. כן, כאילו זה עבד וזה היה לי זה לא זה שעברתי. טוב, הנה יש לי מלא אבנים, אני משתגע. אל מי? אליך, אל מי? לא, אני עדיין לא צריך. יש לי הרבה אבנים. אני אקרא לך. טוב, מה אתה צריך לעשות? אני אגיד לך, שנייה. בום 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 בום. תחצוב את התקרה. תחצוב את זה. מה? מתי זה היה? עכשיו, מלפני 3 דקות. בוא נשאר חצי שעה. שאתה צריך לקרוא. מי? אתה יודע, אני קופץ. רגע, אז אם אתה קופץ אז תביא לי
פום פום רבדפ קרמנה פרבלה קומפום פנפי צ'אט. עכשיו משדרג פה את הכל. שעכשיו 8 בערב. טוב, אני הולך שנייה להביא מיטות. כאן נשען מהיום. לא, אני רק עושה פה משדרג את הברכה שיהיה יותר כיף. לא, אבל אחרי זה כל בוקר אנחנו נוכל לקפוץ לים, אז אני הורס פה את המיטות ואני בא. אולי זה יהיה הבית עץ שלנו? נעשה את זה רק עם העבר. בית עץ בריכה. אז צריך להוסיף שם בריכה כזאת, ג'קוזי. צריך להרחיב טיפה את המקום הזה. בוא, שנים כאן. שם. שנייה. אם אני עכשיו נופל זה מקום. יאללה, בוקר טוב. יא, עכשיו בוס, מה צריך לעשות? תראה. טוב, אז כאן אני אעשה... בוא תקשיב, תסתכל עליי. אבל תקשיב, כאן... תסתכל רגע על המחשב שלי. צריך רק את כל אלה, סבבה? רק את כל הגל. אמא שלך רשמה לי, אוקיי. מה רשמת לה? שאתה תחזור עוד 5 דקות. אבל פשוט תחזור עוד ב9 כזה. לא. מותר, אתה יודע, סתם ילדים, אל תשקרו לאמא שלכם. בחיים אל תשקרו לאמא. אם תשקרו לאמא שלכם, אני אבוא אליכם הביתה וישלשל. לא ככה מחנכים ילדים. אל תדאג, אני טיפלתי כבר בילד אחד. הכנסתי לו פסטה של שרדר. עכשיו איך אני יורד מכאן? תקפוץ מאחור. איפה הבריכה היא? היא כאן? הבריכה בצד השני. כן. טוב, אתה יודע מה אומרים? אללהו אכבר. יופי, יש לך עוד איזה? יש לך עוד איזה? חסר לי רק תחשוב עוד אם 2. אני בין העת קופץ חסר לי, שנייה אריאל, לא צריך, חסר לי רק עוד 2. נו, שתגר עליי מהר. שתגר עליי. תחשוב מה... חסר לי רק עוד 2 ואני צריך... למה לא עושים שם חלונות? אני כאן. איפה הבעיות? ואתה עומד לי כאן באמצע הפנים. עכשיו כאן נו, לחסום את זה על איפושיה סולם. תשם לב כאילו. אל תדאג, אני אקפיץ אותך. אני אקפוץ ואתה תקפוץ איפה שהמים. מה עשינו? קפוץ. קפוצנו. אנחנו יצאנו סתום רצח. תסתכל. קפוץ. המים בכלל שם. לא בסדר, יאללה, קפוץ. איזה סיכול זה. אבל שמתי לך כאן. מים כאילו. צריך להעביר את הבריכה לפה. לא נזיז, אני אזיז. לפה. פשוט נקפוץ לים, מה אני אגיד לך? טוב. צ'אט. אתה שם לב שצילמנו סרטון ופשוט לא התייחסנו לצד שלנו? אני התייחסתי את זה. טוב, הנה, אני אראה לכם. אנחנו עשינו בריכה לסרטון הזה. יש לנו בית בסורווייבל. יש לנו פה מחסן. יש פה את זה, יש פה עץ. שגדלתי בסרטון הזה. הנה, בואו תראו. זה קצת אתגרי. די, אתה הורס. בקיצור, זה קצת אתגרי. בואו תראו, אני אראה לכם. אבל אחרי זה אף אחד לא יפול מהצד. נכון זה מציק? הנה. מה עשית? אי אפשר. אל תדאג, אני אחצוב זה. אל תדאג, אני אחצוב את זה. רבדפ. חממה. אריאל, לקפוץ? אני קופץ. ביי. אללהו אכבר. לא הגעת? אני אשמור את הדברים.
אז אל תיגע לי בדברים, אל תיגע לי בדברים. אבל אל תיגע לי בדברים. הנה, תראה, אתה יש לך גם פה, אתה רואה? טוב, עזוב, אתה יכול לשמור אותם. אני אתן לך את הכל. יאללה, אבל אני יכול רק פיקקס, כי אני הולך להשיג לנו עוד אבנים. תודה רבה, ילד חמוד. שנייה, זה לא מספיק, הנה, קח. אוקיי, צ'אט. אנחנו סיימנו להיום. ביי צ'אט. יאללה, אני ובנו נמשיך. ביי, אנחנו סוגרים את הסרטון. 3, ביי.